שלום יואב, אנחנו נמצאים סמוך לנמר התעופה בן גוריון, ב-1949 זה היה שדה uh, התעופה לוד. לכאן הגיע ארונו של בנימין זאב הרצל, כאן הוא נחת בטיסה של אל על, טיסה ישירה, מווינה. איתנו נמצא פרופסור אריאל פלדשטיין, שלום לך. שלום שיר. בוא נחזור uh, להתחלה, עוד לפני שאהרון uh, נוחת כאן, uh, הוא בעצם מגיע מווינה. תתאר לנו קצת מה קורה בווינה. הרצל נקבר ב-1904 באחוזת הקבר המשפחתית, הוא ציווה בצבא שלו שיעלו את כל משפחתו לקבורה במדינת ישראל. מדינת ישראל הוקמה, ובן גוריון שוקד מהרגע הראשון כיצד הוא יכול להגשים את הצבא ולהביא את הרצל לקבורה בארץ. הדיונים בכלל על כל העניין הזה של העלאת עצמותיו של הרצל מתחילים בנובמבר 1948, אבל רק באוגוסט 1949 זה בעצם מתממש. מה גרם לעיכוב הזה? זה לא פשוט, גם בארץ המצב לא פשוט, יש כאן מלחמה, יש פה קליטת עלייה, המצב פה לא יציב אה, מבחינה אה, של המציאות הישראלית דאז, וגם צריך לעבוד מול הרשויות, אוסטריה כבושה על ידי מצד אחד בעלות הברית, מצד שני על ידי הסובייטים, צריך לפנות לכל הגורמים ש, ששולטים באוסטריה ולקבל מהם אישורים להביא את ארונו של ארצה לארץ. מה עומד מאחורי ההחלטה להעלות את עצמותיו של ארצה, ומי או מוביל אותה? תראי, למען ההיסטוריה והאמת ההיסטורית, בן גוריון לא קרא את הצוואה של הרצל, והוא לא בדיוק רצה לממש אותה. מה שעובר לבן גוריון ברור זה בעצם איך הוא מתמודד עם ההחלטה של האו"ם, שירושלים היא לא חלק ממדינת היהודים, אלא היא אזור בינלאומי, ובן גוריון זיהה את הפוטנציאל בהבאת ארונו של הרצל לקבועה בירושלים, כניסיון להפוך את ירושלים לבירת מדינת היהודים, שנה אחרי שהמדינה הוקמה. ושלום לעודד פויר, מנהל מרכז הרצל. שלום. מה המשמעות שמאחורי מנשר הכנסת של דוד בן גוריון? אוקיי, okay, מנשר הכנסת, אני חושב, הוא ממש מסמך מכונן שנותן בעצם את הקו לכל האירוע הזה. כשאנחנו בונים היסטוריה לאומית, בונים איזשהו אתוס לאומי משותף, יש הרבה סמליות, הרבה סימבוליקה, ואני חושב שבן גוריון היטיב לבטא את זה uh, בצורה מאוד uh, בן גוריונית. המנהיג הראשון שבעצם uh, ביקש שעצמותיו יועלו, ובעצם היה טקס העלאת עצמות, עצמות, היה יוסף, יוסף בן יעקב אבינו. ובאמת בן גוריון מציין את ההקבלה הזאת ומדבר על מנהיג יהודי לאומי בגולה שמדבר על העלאת עצמותיו לארץ ישראל. הגבלה בין יוסף לבין הרצל, כשהוא אומר אפילו משה לא זכה. הוא מתאר שמה אד, את, את התהלוכה, הוא אומר זה לא תהלוכת אבל, זה תהלוכת ניצחון. מדברים כאן על הגשמת חלום, מדברים כאן על הגשמת משאלה, על הגשמת צוואה. גם מאחרי המסלול האווירי הייתה חשיבה. מרגע הכניסה של המטוס לשטח הטריטוריאלי של ישראל ליוו אותו ארבעה מטוסי קרב. הוא לא הגיע ישירות לבן גוריון, כמו שאנחנו מכירים המסלול, אלא עבר דרך חיפה. מעל חיפה הוא עבר דרך הנמל, ושם נשמעו צפירות, צפירות מהאוניות ומהנמל, והופרכו שם יונים. מהמסלול, מחיפה, הוא הגיע דרומה לכיוון בן גוריון, או לכיוון לוד בעצם, וכאן ההסתעה הנחיתה, שכאן חיכה לו משמר הכבוד. כשאהרון כבר מורד, כפי שניתן לראות בס... בסרטים, אהרון, כשהוא מכוסה... באותו כיסוי ארון שהכינו לו אה, נשות וינה, הוא יורד לכאן, ומכאן בעצם מתחיל טקס ההלוויה, לפי כל כללי הטקס, שבעצם מומצא באותו רגע, אבל אה, לפי כל התכנון מראש. עודד פויר, תודה, תודה רבה. תודה לכם. ואנחנו חוזרים אליך, יואב.